אז היום אני מצלמת לכם סרטון שהוא אחד הסרטונים הכי מבוקשים בערוץ שלי. היום זה יהיה הול קניות, אבל זה לא יהיה שופינג אחד שעשיתי וקניתי בו מלא דברים וגמרתי לעצמי את כל הכסף בבת אחת, כי אני לא בן אדם כזה, אני מאוד אחראית, מאוד אחראית. וזה בעצם כמה פעמים שעשיתי קניות וחיברתי את הכל לסרטון אחד. יש פה הרבה בגדים. אני רוצה להסביר משהו קטן לגבי הסטייל שלי, כי אתם תראו פה הרבה פריטים שדומים אחד לשני וסטייל מאוד ספציפי, כי זאת אני וזה מה שאני אוהבת ללבוש. אז אני סוג של טומבוי בעצם, למרות שאני לא נראית ואני נראית מאוד נשית וחמודה. אני לא. הרבה זמן ניסיתי ללבוש דברים שהם יותר מקובלים, שמלות, חצאיות, שורטים. פשוט הבנתי שזה לא מה שאני אוהבת. החלטתי שאני פשוט לובשת מה שבא לי, כי חיים פעם אחת ואני רוצה ללבוש את זה, אז אני אלבש את זה. טוב, בואו נתחיל. אין לי מושג מאיפה להתחיל. הפריט הראשון שאני הולכת להראות לכם זה סוואטשר מושלם. הוא פשוט אפור ויש לו פה הדפס על כל היד של צ'מפיון. זה במידה אקסטרה לארג'. כן. יש לי גם טרנינג תואם, אותו דבר. זה לא מהארץ, זה מלונדון, מחנות שקוראים לה מחנות ספורט בלונדון, וזה הפריט הראשון. לא. הפריט השני, פשוט סוואטשר בצבע התכלת היפה הזה, ויש לו פה פילה. בייסיק, חמוד, אני אוהבת אותו מאוד. והוא מאורבן אאוטפיטרס. הפריט הבא, זה הסוואטשר הזה של צ'מפיון. הוא פשוט די בטן, ואני לפעמים לא אוהבת בטן, אני רוצה משהו גדול שיחסוך לי את הדילמה הזאת של איזה מכנס אני אשים עם זה. פריט הבא, יש לי את החולצה הזאת של צ'מפיון, ויש לי אותה גם באדום. נקסט אייטם, זה החולצה הזאת של גס, היא ענקית, כאילו. היא ענקית, זה גם מאורבן אאוטפיטרס, כל מה שהראיתי לכם עד עכשיו זה אורבן אאוטפיטרס, כן? אז אל תדאגו, כשזה ישתנה אני אגיד לכם, למרות שלא נראה לי. הפריט הבא הוא חולצה מאורבן אאוטפיטרס. אני הכי אוהבת בעולם אצל אורבן אאוטפיטרס, שיש להם פשוט חולצות כאלה רגילות עם הדפס, אבל מה שמעצבן זה שכאילו יש כאן רק הדפס, אז למה זה עולה 8,000 שקל? היא חולצה לבנה ויש לה פה earphone hoodies, ומאחורה פלאפון כזה ומלא earphone hoodies. הפריט הבא הוא בעצם סוואטשר שהיה ארוך והחלטתי לגזור אותו, שזה נורא לא אופייני לי, אני אוהבת שהם ארוכים ואני קונה אותם בכוונה ארוכים. זה סוואטשר ירוק כזה, יש לו ביד נמר. הפריט הבא הוא מאדידס, וזה הסוואטשר הזה של אדידס שהוא פתוח, יש לו בד מאוד מיוחד כמו רשת, ויש מכנס נורא דומה לו שלא קניתי, שהוא כזה עם הכפתורים של אדידס שיש אותו לכל ילדה שנייה ברחוב, ומאחורה יש לו כזה. הפריט הבא הוא חולצה במידה אקסטרה לארג' של צ'מפיון, פשוט מלא סימנים של צ'מפיון. עוד לא לבשתי אותה בכלל כי היא גדולה מדי וזה לא כיף. כן. הפריט הבא זה ג'קט כזה של צ'מפיון, יש לו צווארון, יש לו פה את הסימן של צ'מפיון, יש לו לאורך כל היד את הסימן של צ'מפיון. העליתי איתו גם תמונה לאינסטגרם, אם אתם עוד לא עוקבים אחריו באינסטגרם, דרך אגב, אז אתם יודעים, אתם יכולים כזה לעקוב אחריי. הפריט הבא, הפריט הבא חברים הוא מיוחד, יש לו תגית של Stranger Things, אני לא יודעת אם ראיתם את הסדרה, כנראה זה חצאית שקשורה לסדרה, היא כזאת, היא מבט כזה של ים כזה, של בגד ים, היא די קטנה עליי כי אמא שלי קנתה לי אותה, ואמא שלי מסרבת להבין בעובדה שאני גדולה ומסמינה ומתרחבת, מתארכת
מתחוזקת ומזדקנת. אז היא קנתה לי אותה במידה של ילדה בת 16, ואמא, אני עוד שנייה בת 20. תודה. טוב, פריט הבא, חולצה שנראית כזה אודיז, אנס כזה, זה הסטייל שלה, אבל היא לא. הפריט הזה הוא גם, סלחו לי, צ'מפיון, טייץ, ספורט, הוא מתחיל יפה, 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 ואז רשום פה צ'מפיון בכזה קשת, שזה סבבה, אבל לא הייתי קונה אותו לבד, אבל אמא שלי קנתה לי אותו. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. הפריט הבא, מכנסוני ספורט כאלה, יש להם כזה פה בלמטה חורים. הנה. זה גדול עליי. יש לי פה פריט מאסוס ששחר חמוד חבר שלי הזמין לי כי הוא חשב שזה יהיה נורא יפה וחמוד עליי, והוא טעה. טעות גדולה. זה סמלה כזאת שהכתפיים שלה ככה, ידיים קצרות והיא לא נגמרת בערך. פריט הבא, אז הסוואצ'ר הזה יש לו בידיים כזה כל מיני צבעים, והוא אחד המגניבים. אני עכשיו אמדוד לכם אותו. פריט הבא, ז'קט כזה צהוב, אני אמדוד אותו כדי שתראו אותו יותר טוב עכשיו. Next item, זה פשוט מעיל כזה פוחי עם צווארון, הוא made in China, אם זה מעניין אתכם. פריט הבא, טרנינג של אדידס, מהסוג היותר מחויית שלהם, שיש לו כזה כמו פס כזה באמצע שהופך אותו ליותר אלגנטי כזה. סמלת מיני, אני נורא אהבתי את העובדה שיש לה שני קווים כאלה, שזה הכתפייה שלה, פשוט שני פסים, ושכאילו יש פה פס כזה. יפה בעיניי. הפריט הבא שקניתי זה הטייץ הקטן הזה. חמוד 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 ומאמן, מאמן, מאמן. הוא הולך עם כל החולצות הזרוקות שאני שמה, אם הן לא מספיק ארוכות אז אני שמה אותו ואז זה מבצבץ בקטנה ואני ממש אוהבת את זה. פריט הבא, חולצה גדולה של צ'מפיון בצבע סגול. הפריט הבא זה מכנס שנמנעתי לקנות אותו הרבה זמן כי הוא היה כזה חרוש. כי כשמודדתי אותו הוא ישב עליי נורא יפה ונורא נחמד והוא לא היה צמוד מדי והוא היה די נוח, והחלטתי שכאילו אם יהיה איזה אירוע מיוחד אז אני צריכה מכנסיים, כאילו כמה אפשר ללכת בלי מכנסיים. זה מכנס קאמל קוראים לזה, קאמל, כל הסטייל הזה נראה לי קוראים לו קאמל, אני לא בטוחה, תגיבו למטה איך קוראים לו. זה נראה כחול במצלמה אבל זה סוג של סגול, אפור, ירוק כזה ושחור. בלמטה הוא מתכווץ עם שרוכים, יש לו כזה כיסים כמו שיש לי במכנסי צבא שלי. כן, כפתור, ריצ'ראץ', תווית, בד, כיס, מקום לחגורה, גומי, צרוך, מלא מלא דברים במכנס אחד, כדאי לכם. הפריט הבא, אם אנחנו כבר במכנסיים אז אני אראה לכם את המכנס הזה קודם. זה טייץ מאורבן אאוטפיטרס, קצר, שאני שמה אותו כמעט כל יום בערך כי ג'ינסים לא. אני חורשת עליו מלא, הוא בגזרה די גבוהה. כל זה למותן שלכם. שזה מאוד מתחשב מצידם. למי שיש מותן, שישים את זה על המותן, ואז יהיה לו משהו על המותן. כן. הוא מבריק, שזה די, כאילו, הפחיד אותי כשקניתי אותו, אמרתי רגע, אבל הוא מבריק, וכאילו, מה הקשר? הפריט הבא זה חולצה מגניבולה כזאת, היא פשוט תעודת זהות מודפסת על כל החולצה. הפריט הבא זה הגופייה הקטנה הזאת מאורבן אאוטפיטרס, יש לה פה פרפר חמוד כזה. הפריט
הפריט הבא זה חולצה של אורבן אאוטפיטר. עם ההדפס הזה. היא גדולה גדולה גדולה, לבנה לבנה לבנה, ומהממת ליום שאין לי מה ללבוש ואני אזרוק את זה לעצמי. הפריט הבא, אחד הפריטים הכי אהובים עליי בעולם בערך, וזה בעצם החולצה הזאת של אורבן אאוטפיטר. של גס. היא פשוט כל מה שאני רוצה בחיים, באמת. אם הייתי יכולה פשוט לשכפל אותה בעוד צבעים, הייתי עושה את זה. היא מושלמת, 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 מושלמת. אוקיי, פריט אחרון חברים, הוא לא פריט לבוש, אבל הוא חלק מההול, כי קניתי אותו ממש לפני כמה שבועות, ולא פתחתי אותו עד עכשיו בשביל לעשות את זה איתכם. ותדעו לכם שזה היה נורא קשה, כי אני נורא רציתי לפתוח אותו. זה הדבר הקטן הזה ששמים על הטלפון. אומייגאד! איזה מטומטמת אני, זה פשוט היה מתחת למיטה ואני לא שמתי לב. אז הפריטים הבאים אני קיבלתי במנשנה. יש חברה חדשה שמנסה לשווק את עצמה דרך כוכבי רשת, והיא שלחה לי כמה בגדים. אני אראה לכם אותם עכשיו, כי הם מאוד יפים בעיניי ויש להם איכות מאוד מאוד גבוהה. קוראים לחנות הזאת בבלו. בבלו, כאילו. אז הפריט הראשון הוא טייץ כזה לבן. עוד פעם, יש פה מקום למותן, בנות, אם יש לכם מותן, תקנו את זה. איפה רשום את המידה? סליחה, מישהו עובד פה? מישהו עובד פה? איפה רשום את המידה? בתגית? תודה. one size. ככה שאתם לא יכולות להסתבך כי זה one size. הפריט הבא שהם הביאו לי הוא תואם לטייץ. זה טופ כזה, יש לו רשת בין ציצי לציצי. אמרתי מילה גסה. הפריט הבא שקיבלתי הוא פחות עני ואני לא בטוחה כמה אני אלבש אותו, אבל אין ספק שהוא מהמם. זה טופ שחור כזה, וככה הוא נראה בגב. בעצם אני כן אלבש אותו, אני ממש אלבש אותו היום כשאני אעשה אימון. פריט הבא, קיבלתי חולצה שאפשר להתאמן איתה. אני לא כל כך מתאמנת עם חולצות כאלה, אלא אם כן אני או עם טופ או עם חולצה גם גדולה, אבל זה לגמרי לאימון שאני קצת יותר בא כזה פנסי. וואי, זה נגיד מסוג הדברים שאני לוקחת ושמה שם על הקיר. אפשר להמשיך. יש פה טופ בצבע סגול מגניב כזה, ויש לו פה חור כזה בין הציצים פה למטה, ובגב שלו יש לו כל מיני צורות כאלה. פריט הבא, אומייגאד, לא ראיתי אותו. וואי, יש לו כזה 3 פסים, והוא אחד היפים. וואי. הפריט הבא זה הטופ הזה, יש לו את הקטע הזה של הגלים האלה, אני פשוט אוהבת את זה, אני לא יודעת להסביר. אחד הפריטים הכי יפים שהם שלחו לי זה הטופ הזה, יש לו חורים כאלה לאורך כל הטופ ויש לו ריצ'ראץ' מאחורה. אז אני מקווה שנהנתם ושאתם לא חושבים שאני איזה אובססיבית לצ'מפיון. פשוט יש להם בגדים נורא יפים בעיניי, אז אני קונה אותם. תעקבו אחרי באינסטגרם, יהיה לכם פה קישור למטה בתיבת המידע. תירשמו לערוץ, תעשו לייק לסרטון וניפגש בסרטון הבא. ביי.